היי. היי, אני אור, ואני לא כפרה. כן, גם לא נשמה. לרוב לא מותק, ובקושי החיים שלי, אז שלך. לא. לא כפרה, לא מותק, לא נשמה, א' אברש. חולם באמצע. כלומר, יש נשמה כמו לכל אחד אחר, אבל היא לאו דווקא ראויה לציון מיוחד מחד. מחד שני, אם כבר חייבים, אני מעדיפה תודעה. אבל זה פחות מתגלגל בלשון, אז אפשר לוותר, כי אני לא מותק, כפרה, נשמה. אתה בטח מבלבל אותי עם מישהי, אחרת אני לא יודעת למה אתה מתכוון. יש ימים שאני בקושי עצמי, אז שאנסה להיות מישהו אחר, לא. לא כפרה, לא מותק, לא נשמה. מה? זו פשוט עובדה. זה לא רשום לי בתעודה של הזהות, בוודאות לא חקוק, לא במצבה ולא בליבי, לא כל כולי, לא רמז נקודה 9 איבריי. יש לי צלקת ברגל מכיתה ח'. מה פתאום? זו פשוט המציאות. לא תחרות, אבל הייתי מנצחת, אז לך תחפש ולא תמצא את התמונה שלי תחת ההגדרה של כפרה, מותק, נשמה. וזה מפתיע אותי כל פעם מחדש, כי אנשים תמיד מחפשים קיצורי דרך, אז למה להעריך? זה גם לא מרגיש כמו הערכה וזה סתם מטעה, כי אני לא מותק, לא כפרה, לא נשמה. לא כפרה, לא מותק, לא נשמה. מה אתה מנסה לעשות? לקחת את העברה האחת שלי והפכת לי 8. אתה חושב אותי להייקו? כי החוקים הם בכלל 575 לראיה. כפרה, מותק. שורה. חיים שלי נשמה, שורה. אך זו לא אני. אתם רואים כמה זה מסובך? אז למה להכניס אותי לכל הבלגן? כבר בגן הסתבכתי עם עצמי, איך יכול להיות גם אור חשמל וגם אותי? אז להיות גם כפרה, מותק, נשמה, זה יותר מדי אחריות. גם ככה נע במהירות האור, לא רוצה לנוע במהירות הכפרה, מותק, נשמה, מותק, עשיתי זאת שוב. אז תפסיק. מספיק לי אור, מחבבת גם אורי. אור הזה מיושן. אורצ'וק של המשפחה, אורטזוק בגוגל, כי ביקשתי מאבא שיעיית לי בגיל 5. כבר אז הבנתי שטעויות קשה למחוק או לשנות. גוגל, מה ביקשתי? להיות פשוט אני. אור לוי, אפשר גם בלי רווח. שם גנרי על סף הבדוי. נכון, אני מכירה עוד לפחות 5, אבל עדיין מנסה להכיר את האחת שהיא אני. עוד לא יודעת הרבה, אבל כן בטוחה שלא כפרה ולא נשמה. מותק! זה לא אישי. אבל אולי אישי זה בדיוק מה שאני רוצה.